אבא אלי נולד בשלישי באוגוסט 1951. מזל אריה. אומרים עליהם על בני מזל אריה שהם אנשים של הגשמה עצמית, שאוהבים להיות במרכז הבמה. במקרה של אבא, זה נכון במיוחד. הכישרון המוזיקלי שלו בלט כבר מגיל צעיר, כשלצד לימודי נגינה לקח גם חלק בניהול העסק המשפחתי, יחד עם סבא שלום. בכל אופן, בשבילי כל מה שקרה עד 1976 הוא בגדר תקציר הפרקים הקודמים. שמעתי סיפורים, ראיתי את התמונות, אבל בסוף הסרטון מכובדות וטובות ממני יספרו את סיפורי השנים ההן. מה שכן נראה, שאבא תמיד התחפש לקאובוי בפורים. אולי צריך לשאול אותו פעם על העניין הזה. בצבא אבא שירת במיתלה, כנהג תובלה. נאי, אח של אמא, שגם שירת שם, סיפר שפעם הוא ביקש מאבא שיבנה לו עגלה רצינית כזאת, כדי שהוא יוכל לסחוב שתייה ומזון ולמכור לחיילים אמריקאים שעברו באזור. נאי מספר שהוא עשה אחלה כסף, אבא כמובן בנה לו עגלה, כמו שרק אבא יודע לבנות. התקופה שאחרי הצבא היא בדרך כלל זמן טוב לפרוק קצת עול. לדלג על ביקורים במספרה, ולהתעסק בבילוי, וגם ברומנטיקה. מה שכן, לפחות לפי התמונות, לחתונה אבא דווקא הסתפר. נראה שהיה ערב מעניין, פספסתי אותו בשנה פחות יומיים. לאחר מכן את ירח הדבש עשו ההורים בסיני, ביחד עם אילנה ויוסי. אז אפילו לא היה צריך לחצות גבול כדי להגיע לשם. ואז אני הגעתי. לא זוכר הרבה מהתקופה הזאת. בעיקר רכבת חשמלית שאבא הדביק את המסילה שלה על משטח עץ. בכלל אבא אלי יכול לבנות הכל ולתקן הכל. תמיד פחדתי שהפעמון הזה יצלצל פתאום כשאני מתחתיו. Anyway, כשהייתי בן 3 נולדה לי אחות, ו3 שנים אחר כך עברנו לגור במעלה אדומים. ואבא, הוא היה טס המון לנגן בחול. ממש. בכל העולם. אני זוכר איך מכל נסיעה הוא היה חוזר עם פאץ' חדש, עם סמל של עוד עיר שהוא היה בה. ומדביק אותו בקפידה על המזוודה של הסקסופון. היו שם כל כך הרבה שבאיזשהו שלב נגמר המקום על המזוודה. אני גם זוכר את הגלויות שהיינו מקבלים מכל העולם ואת הסיפורים על הלונה פארקים באמריקה והשברים ברחובות ספרד. גם אז אגב אבא עדיין תמיד התחפש בפורים לקאובוי. באמת שצריך לשאול אותו על זה פעם. אבל איך מסכמים 70 שנה? אולי מציינים שמחות משפחתיות? אבא תמיד אהב לנגן בהן. בהדלקת נרות, בכניסה לאולם, בריקוד בחתונה, שלי. תמיד הכל במחשבה תחילה.
השירים נבחרו בקפידה, לכל אדם מותאם שיר. אולי כדי לסכם 70 אפשר למנות את ההרכבים הרבים בהם אבא אלי ניגן? לספר על משפחה לתפארת שהקים? או פשוט לציין את העובדה שהוא הכי אוהב לנגן כדי לשמח אנשים ולשמח ולשמח ולא להפסיק לשמח, לא להפסיק לשמח איפה שאפשר, בכל מזג אוויר, את כל מי שרק אפשר. זה היה אפילו בשער של ישראל היום, הנה כאן. למרות שבהתחשב הכותרת הראשית, לא הייתי מאמין לכל מה שהם מספרים. אז תודה אבא מכולנו, על כל מה שעשית ועדיין עושה בשבילנו. על הנתינה האינסופית, על החריצות הבלתי נגמרת, על ההכוונה, אבל גם על החופש להחליט. תודה על האהבה הבלתי נגמרת, ובנימה אישית, תודה שזרמת עם כל השיגונות הפרטיים שלי. או לפחות עם רובם. בריאות ואושר עד 120 מכולנו. ועוד משהו, כל המוזיקה ששמעתם ברקע עד עכשיו זה כל אבא מנגן. מדהים, לא? מכירה אותך, כך שיש משקל רב ממה שאני מרגישה ומביאה. זוכרת את ברית המילה שלכם בחצר הבית הקטן בשכונת נחלאות. גדלת כמו נזיר, שיער ראשך צמח וצמח, קשה היה להורים עד שהחליטו לספר אותך. תמיד היית שקט וצנוע. צמחת לצידו של אבא ולא הפסקת לו. לרגע להושיט את ידך לעזרה, גם לאבא, גם לאמא. כילד צעיר מאוד, התחלת ללמוד נגינה בתזמורת הנוער הירושלמי, והתמדת בנגינתך עד עצם היום הזה. החינוך הטוב והדוגמה האישית שלמדת מההורים ממשיכים דרכך. אתה יודע להושיט יד לעזר למי שזקוק, הן עזרה פיזית, ואין עזרה רוחנית. מיכאל ואני אוהבים אותך מאוד, ומאחלים לך בריאות איתנה. תמשיך להלהיב בנגינתך ובזמרתך הנפלאים, ולעשות את מה שאתה אוהב. מאחלים לך הרבה נחת מהילדים והמשפחה. אל תיבהל מהגיל, זה רק מספר. תמשיך להרגיש צעיר בנפש. אין דבר כזה זקן. זה רק שם משפחה. מזל טוב עם כל הלב, כל אהבתנו, אופרה, מיכאל והילדים. עכשיו אני עושה סיקה על התמונות. אלי יקר, מזל טוב, כמה מהר עבר הזמן, ירח הדבש שלכם שהיינו ביחד, והנה אתם נשארתם צעירים ויפים. אריכות ימים ובריאות. אלי, מזל טוב, מגיסך יוסי ואילנה. אלי, אני מאחלת לך מזל טוב, ליום הולדת שלך מגיל 70, ושתהיה מאושר, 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 ירדב בימות, לשמחה, מכל הלב, מה שתבקש, מי. אז אנחנו אוהבים אותך כולם, מאחותך, אילנה.
Happy birthday. Yom Huledet Sameach. Mazel Tov. Hope you have a great 70th year of your life. My wish for you is that you do 70 good things for the world during your 70th year. Yeah! אבא יקר, מאחל לך יום הולדת 70 שמח, המון נחת, עושר ובריאות. תמשיך להיות האבא המדהים שאתה. אוהב המון, יניר. אבא, מזל טוב ליום הולדת 70. מאחל לך הרבה בריאות ועושר ואריכות ימים, ושתזכה לנגן ולשמוח. זהו, אוהבים אותך. ויהי כנגן המנגן ותהי עליו יד השם. פסוק הזה נאמר על אלישע הנביא, שמאז שנסתלק אליהו רבו, אליהו הנביא, כן? לא שרתה עליו רוח נבואה, כיוון שלא היה בשמחה. וכיצד משיבים את השמחה כשאינה באה מעצמה? על ידי אמצעים. וכלי נגינה הם אמצעי להביא את האדם לשמחה. אלי, גיסי היקר, מאז שהכרנוך קרוב ליובל שנים, אהבתך לניגון לא פסקה, ואף התגברה ביתר שאת בשנים האחרונות, והפכה לחלק אינטגרלי מאישיותך. ואתה רק הולך ומשתכלל מיום ליום בעוד סגנונות וכיווני שירה. מה נאחל לך? שתמשיך לנגן כצעיר ביתר שאת, ותהיה שמח ובריא ואהוב למשפחתך וכל קרוביך. ינקה לגיסך מוקירך. אלי גיסי היקר, מזל טוב ליום הולדתך. אנחנו שמחים מאוד מאוד לחגוג איתך השנה לרגל שנות ה-70 שלך. מאחלת לך הרבה בריאות, אושר, שתמשיך לשמח אנשים. איזה כיף, איזה יופי, איזה כיף לנו לחגוג לך, כולנו. יום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת. או, הנה. נו, בוא. לאלי היקר, מזל טוב, מאוהבים אותך מאוד מאוד, שושי וניסים. נשיקות. דוד אליהו היקר, מזל טוב ליום הולדתך, אנחנו אוהבים אותך מאוד מאוד מאוד, מאחלים לך אושר ובריאות, ושתמשיך לנגן ולשמח אנשים, ושתמיד תעשה מה שאתה אוהב. אוהבים אותך. מזל טוב ליום ההולדת, דוד יקר, אוהב אותך וכל המשפחה, עד 120 שנה. בן כמה אלי עכשיו? בן שבע! אז בואו נשאיר לו היום יום הולדת. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לאלי. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לאלי. אני קורא בשם דודי נעים שיזכה לרפואה שלמה, אמן. אלי, תבורך ליום הולדתך ה-70.
אלי חברי, ההיכרות בינינו משנות ה-70 עוד לפני חיה. היינו בצבא במקביל בשנות ה-70 במעבר המיתלה, אתה בסדנה ואני מעבר לכביש בגדוד. לימים קיבלתי את השקם לניהולי, ביום השני להיותי בשקם מגיעים חמישה אוטובוסים לחנייה, מורידים חיילים אמריקאים לתעלה דרך הבונדס. אני מוריד בידיים שתייה ומגדניות עם עוד שתי שקמיסטים וזה לא מספיק. והאוטובוסים מגיעים פעמיים בשבוע, המון אמריקאים. מה עושים? וכאן אתה נכנס לתמונה. אני פונה אליך שתעזור לי, צריך עגלה להוריד את כל הארגזים של השתייה, וכמובן שאתה תמיד מוכן לעזור, ובנית לי עגלה 4 על 4 לתפארת. העגלה הזו הביאה לי המון כסף, דולרים אמריקאים לכיס כל פעם, שהגיעו 700 דולר. פעמיים בשבוע, דהיינו 1,400 דולר בשבוע, הרבה כסף. חילקתי לחיילים שתייה חינם כל שיש שבת, שיפרתי חיילים ועדיין נשאר לי נתח כמובן בזכותך אלי. אלי חברי, חברותינו התחזקה לאחר שקיבלתי את מתנת חייך מאלוהים את אחותי חיה, שקיבלתי. שימשיכו חייך כמו שהם תותים, בבריאות ונחת. מזל טוב עד 90 שנה. היי אבא, אני מניח שאני צריך להתחיל את הברכה הזאת בהתנצלות דווקא. בכל זאת אני זה שטילו עליו את המשימה הדי קשה לעבוד עליך. הודיעו לי חגיגית שיהיה קשה מאוד להביא אותך ביום שני בלילה לבית קפה במעלה אדומים ולהיות בטוחים שתבוא, אבל אני ניצלתי משהו אחד שאני יודע עליך, זה שאתה בן אדם שתמיד תמיד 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 מוכן לעזור. אז המצאתי עזרה שאני צריך, וכמובן שהסכמת, כי אתה אתה, ואתה תמיד מסכים לעזור לי, ולא רק לי. ובאת, אז מזל טוב, ומה נאחל? רק בריאות ועד 120, שזה לפחות 50 שנה קדימה, שזה יותר ממה שאני חי, אז נראה לי לא רע, בתור איחול לפחות. אני אוהב אותך מאוד. אולי אני לא אומר את זה מספיק, אבל שתדע. וזהו, אני מקווה שאתה נהנה במסיבה, כי ליהנות זה הכי חשוב. אז מזל טוב אבא היקר שלי ליום הולדתך ה-70, ואני ממש רציתי להיות לא כמו אלה שהשאירו פה ברכות של 2.5 דקות וזה, אבל אני כבר על דקה 45, אז נראה לי שזה הזמן להגיד ביי, נשיקות, ובאמת שיהיה בהמון המון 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 מזל טוב. ומקדישים לך את השיר לפי לחנו של מוריס מדיוני, אני אנא נחבק. אנחנו אוהבים אתכם ברבים במקום ביחיד. Thank you.
לך איזה מנגינה ככה אופטימית לנגן לנו, לכבוד השבת שמתקרבת והסוף שבוע? מה שתרצה, לכבוד שבת, לכבוד עם ישראל.